נסו לחשוב על דברים מנוגדים. ספרנית במסיבה רועשת. בעל התליז עם בן טבעוני. בחור עם פתיל קצר עושה יוגה. די! לרוב האנשים קשה עם דבר והיפוכו. לרוב נשאר עם צד אחד. או שמאל, או ימין, או מכבי, או הפועל, ואולי ביתר. הרב משה חלפון הכהן היה מאותם אנשים נדירים שיודעים לשלב בין שתי תפיסות עולם שלכאורה סותרות זו את זו. בשנת 1905 נוסד מועדון הכדורגל צ'לסי. נחנך קו הרכבת בין קייפטאון לקהיר. והרב משה חלפון הכהן בן ה-31 מנסה החזון למנגנונים שיהיו אחראים לכונן שלום עולמי ולשמור עליו. כיום זה נראה לנו מובן מאליו, כי יש לנו יצא אום שאמור לעשות את זה. אבל בשנת 1905 זה נשמע לגמרי מופרך. הרב משה חלפון הכהן היה אדם קוסמופוליטי מאוד. אל תדאגו, זו לא כללה במרוקאית או במקרה שלנו בתוניסאית. קוסמופוליטי הוא אדם שרוצה לראות את העולם כמקשה אחת. בלי לאומים, בלי תרבויות, בלי מדינות. ועם זאת, הוא היה לאומי מאוד. הוא עודד עלייה לארץ ישראל ודאג שבני קהילתו יתמכו בעולים לארץ. עם הקמת המדינה, קבע לחגוג באי ג'רבה את יום העצמאות של מדינת ישראל. במשך 3 ימים רצוף! תחשבו כמה על האש זה! הרב משה חלפון הכהן ראה זאת כראשית עידן הגאולה. בחזונו, הוא ראה את ירושלים כמרכז שבו ייסדו ועד מדינות ובית דין לאומי. ועם ישראל יהיה המרכז של התנועה הזאת, אינשאללה. אמן ואמן! האם בכלל ניתן להכיל כזו דואליות? כזו ניגודיות? על פי הרב משה חלפון הכהן ועוד איך. כי רק כך תוכל להשיג שלום עם הבריות ובעיקר עם עצמך.